כשקבוצה של אנשים התחברו יחד, כל אחד מהם היה אגואיסט מאוד מאוד גדול, אבל הם היו 10 שהתחברו יחד. מה שהורגש ביניהם, מה שהתגלה ביניהם, זה ספר הספרים של חוכמת הקבלה, ספר הזוהר. נדבר על זה היום בתוכנית, נדבר גם על שורש נשמה ועל איך אפשר לקבל עזרה מהמקובלים הגדולים שהיו לאורך כל הדורות. אבל נתחיל ככה מגובה פני הקרקע, המסר של חוכמת הקבלה לעולם של המאה ה-21 שנכנס לאיזשהו מבוי סתום, הכל מסובך ואף אחד לא יודע איך להתקדם הלאה. כל ההפצה שלנו היא, אם זה להמונים, היא בעצם להביא אותם לידיעה שאנחנו נמצאים במצב חדש, שמצב הזה מעורר אותנו להיות מחוברים זה לזה, ורק בזה אנחנו נגיע להשתוות, להבנה, לחיבור הנכון לטבע הסובב, שאנחנו חלק אינטגרלי עם הטבע, ועל ידי מכות עכשיו אנחנו רואים שזה כך. אנחנו לא יכולים לברוח ולא יכולים להיות למעלה מהטבע כמו שהיה נדמה לנו. אנחנו חלק ממנה. מה זאת נקרא חלק ממנה? שכל החברה האנושית אנחנו חייבים לסדר כמו חלק מהטבע האינטגרלית, הכללית, הכוללת, המערכת אחת. שאנחנו לא נהיה בתוך המערכת הזאת כמו איזשהו חלק שפועל איך שבא לו. אלה כל המערכות שלנו, כל המערכות. אנחנו חייבים לאט לאט להביא למצב שאני פועל בטבע בהכרה שלי, אבל בדיוק כמו חוקי הטבע. קודם מחייבים אותי את זה לעשות על ידי המכות. זה כמו ילד שלא רוצה לשמוע. ואני רוצה להגיע לזה, כדאי לי להגיע לזה, לשמוע ולקיים לא על ידי מכות, אלא על ידי הרצון שלי. אז אני מחפש איך אני אהיה חכם, רגיש, ולא כל כך בתוקף האגו שלי האכזרי והמטומטם עד כדי כך שאני אעמוד בזה בגאווה ויסבול. מה תועלת? זאת אומרת, אני צריך לשנות את הסביבה שהיא תשפיע עליי, שתתחיל לשכנע אותי שכדאי לי ללמוד מהטבע את החוקים ולקיים אותם. ואם אני לא אקיים, אני אבוד. כי הטבע הכולל מתקרב עליי ולוחץ עליי כל פעם יותר ויותר ויותר. ואני מתפתח על ידי האגו שלי יותר ויותר ויותר. זאת אומרת, הפער בינינו, בין אני והטבע הגלובלי, כל פעם הוא מתגבר. הפער הזה פועל לא לטובתי, כי אם אנחנו שונים, אנחנו נמצאים בהתמודדות, בהתנגשות, בניגודיות, ואני סובל. עד כדי כך שזה מביא, יכול להיות להתפוצצות, למלחמה, לאיזה אסונות הטבע הגדולים. תראה מה שקורה בעולם, לאסונות בחברה האנושית. לכן אין לנו ברירה. אז זה באופן גלובלי המצב של העולם והמציאות החדשה שלתוכה אנחנו נדחפים היום מתוך חוסר ברירה. ועכשיו נקפוץ קצת קדימה. יש הרבה אנשים בעולם שמרגישים בימים סוערים שכאלה איזה רצון להתעלות מהחיים המוכרים שלנו למקום יותר גבוה. הם מגיעים לחוכמת הקבלה ורוצים לפתח את הנשמה שלהם. הקטע הבא בתוכנית שלנו יסביר לנו מה זה שורש נשמה ואיך אנחנו יכולים לגלות את הנשמה ולקבל עזרה ממקובלים גדולים שהיו לאורך כל הדורות ופיתחו את הנשמה שלהם גם כן לפנינו. בואו נראה, מאוד מאוד מעניין. אם אני בתוך רצון שלי רוצה לקבל משהו מבחוץ, אני מקבל רק את החיות הזאת הקטנה שעכשיו יש לי. אם אני מתחבר לרצון הזולת, כן, זה הזולת, אם אני מתחבר לרצון הזה, רצון של הזולת, כן, וזה רצון שלי, אם אני מחבר שתי הרצונות האלה ואני פועל הפוך לטובת הזולת, אז לטובת הזולת אני כאילו קונה רצון שלו, שרצון של הזולת זה הופך להיות הרצון
הרוחני שלי. זה בעצם הנשמה שלי. הנשמה שלי לא נמצאת בי, באף אחד מאיתנו, עד שהוא לא רוכש רצון החיצון, אין נשמה. יש רק, כאן יש לנו רק רצון שלנו הגשמי, כן? רצון הגשמי לעצמו, זאת אומרת, לעצמו, וגם הנקודה שבלב, שהיא נותנת, בוא נגיד, נצייר אותה כאן בפנים, שהיא נותנת לאדם יכולת לצאת מתוך הרצון שלו, בלבד. זה מה שיש לנו. אין נשמה לאף אחד. כל אחד מתגלגל מדור לדור, מדור לדור, סך הכל עם הרצון שלו שמתפתח. הרצון האגואיסטי הזה הוא מתפתח, כל הזמן רצון הגשמי, יותר ויותר ויותר, לכן הדורות הם גודלים, הם יותר ויותר אגואיסטים, ונקודה מתגלה, אם אדם יכול לממש אותה, זה שורש נשמה, נקראת, הנקודה הזאת. שורש נשמה. כי על ידה אני מתחיל לצאת לרצונות הזולת, ואני קונה כל הרצונות של כל האנושות, הן הופכות להיות הרצון שלי, כלי שלי, לא רצונות שלהם לאוכל, מין, משפחה, כסף, כבוד, מושכלות. לא רצונות הגשמיים. אני קונה רצון הפנימי שבהם, נקודות שבלב שלהם אני קונה. ואני מחבר אותם אליי, ואז יש לי נשמה. ואז אני מגיע לגילוי האין סוף. כי בכל הנקודות האלו, אם הן מתחברות, אני מגלה עולם אין סוף. וכך זה כל אחד ואחד מאיתנו. מקובלים עשו את זה, ואז אנחנו נמצאים בתוך המערכת, סך הכל, שזה, בוא נגיד, סך הכל הנקודות, כן? שבנקודות האלו, כאן נגיד 7 מיליארד, לא חשוב כמה, שיש כאן נקודות, כן? שורשי הנשמות, ויש כאן כבר במערכת הזאת כאלו שהן מחוברות ביניהם, ככה. זה המקובלים מדורות הקודמים, שהם מחוברים ביניהם, שאנחנו לומדים ספרים שלהם, שאנחנו הולכים בעקבות מה שהם ממליצים, איך להתארגן נכון. אז אנחנו כאילו נמצאים בידיים שלהם. הם, ואתם תרגישו את זה, הם ממש אותם הגדולים, מימי אברהם והלאה, כל אותם המקובלים, אותם הנשמות, הן ממש עוזרות לנו, מטפלות ומכוונות אותנו איך להגיע לחיבור הנכון. ומהם, דרכם, אנחנו מגלים את האור. אנחנו קוראים ספרים שלהם איפה שהם מתארים מערכת הנכונה, המתוקנת, ואז כך זה מתקדם. אחד הספרים שבהם מתארים המקובלים את המערכת המתוקנת הוא ספר הזוהר. ספר הזוהר נכתב בערך לפני 1800 שנה, במאה השנייה לספירה, על ידי רבי שמעון ו9 תלמידיו. ביחד הם היו קבוצה של 10 מקובלים, כנגד 10 הספירות, 10 היסודות במערכת הכללית של הבריאה, והחיבור ביניהם הוליד מפץ כזה של אור שקוראים לו זוהר. בואו נראה את הקטע הבא שמסביר את זה יותר בהרחבה. בעלי זוהר כתבו לנו ספר הזוהר מתוך החיבור ביניהם, שגילו בתוך החיבור שהיו מקושרים 10 חברים יחד, גילו את העולם העליון בקשר ביניהם. מפני שהתחילו להתייחס לזה בתכונת ההשפעה, אז התחילו למדוד, להרגיש, לראות, מהי תכונת ההשפעה? זה תכונת הבורא. אז התחילו לגלות. מצב העליון, העליון הכוונה היא למעלה מהקבלה. עולם העליון, מצב העליון, כוח העליון שנקרא כוח השפעה, שהוא למעלה מכוח הקבלה, שבונים אותו כך בלמעלה. וכשהתחילו לגלות, אז התחילו לרשום את הדברים האלה. זה שרשמו כל התופעות
שגילו ביניהם, ביחס ביניהם, בחיבור, בערבות, בשנאה, בקנאה, בתאווה, בכבוד ובשליטה, איך שהתגברו על זה, איך שהתחברו למעלה מכל המצבים האלו, האגואיסטים שגילו. את זה רשמו. וקראו לזה ספר הזוהר, כי במאמץ שלהם שהשיגו, ובתוצאה מהמאמץ שגילו, גילו האור העליון שמגיע להם מהמקור העליון, נקרא זוהר, זעירה אלאה. זוהר זה נקרא האור שמתרחש בגרד האצילות. אז זה מה שהם מייעצים לנו גם כן, כך להתחבר בינינו, שכל אחד לא ידרוך, לא ידרוס, לא יהרוס את האגו שלו, אלא עליו, על פניו, למעלה ממנו, כל הזמן יבנה בצורה הפוכה מהאגו את הרצון להשפיע שלו. ואז יש לנו ממה לבנות, מכל הצורות שהאגו מתגלה, קנאה, שנאה, תאווה, כבוד, שליטה ועוד ועוד ועוד, כן? מכל הצורות האלו אנחנו נבנה תכונות ההפוכות. תפס אותי נורא הביטוי שהרב לייטמן אמר בקשר לבעלי הזוהר, שזה מה שהם מייעצים לנו. ונזכרתי שבעצם יועצים, אתה פוגש יועצים למשכנתאות בבנק, אתה פוגש יועצי מחירות פה, יועצי לימודים שם, וכל יועץ כזה בעצם בא למכור לי משהו. הוא מייעץ לי איך לקנות את מה שהוא רוצה למכור. ובעלי הזוהר מייעצים לי איך לקנות, גם כן, איך לקנות את מה שהם גילו, את הרמה העליונה של הקיום. מייעצים לנו בעלי הזוהר, סוף סוף יש ממי לקבל ייעוץ שהוא לא מותנה בדבר, שהוא לא מתוך איזה אגו צר או מתוך אינטרס לדחוף לי משהו שאני לא צריך. זהו, נגמר הזמן שלנו להיום. אני מודה לכם שהייתם איתי, מזמין אתכם להיכנס לאתר שלנו, למצוא שם שוב את התוכנית הזאת, כמו את כל התוכניות של ערוץ 66, הכתובת היא kab.co.il, תיכנסו, תבואו גם לשיעורים המלאים בעצמכם ותקחו הרבה מהאור. מייעצים לנו בעלי הזוהר, ניפגש שם, עד אז שיהיה כל טוב ולהתראות.